חברים, עלה סרטון חדש בערוץ שלי, הדלת שאסור לפתוח, וזה הסרטון הראשון של משפחת כהן. אז אני אשמח אם תלכו לצפות בו עכשיו, וגם במיוחד בשבילכם עשיתי לו פתיחה מעניינת כדי שיהיו יותר צופים, כי זה לא כזה מעניין לצפות בסרטון שהפתיחה שלו לא יפה, ואז זה פחות מזמין לצפות בו. אז עשיתי לו פתיחה יפה, ואני אשמח שעכשיו תלכו לצפות בו ותעשו לייק אם אהבתם, או אפילו תירשמו לערוץ. אני אעשה עוד סרטונים של משפחת כהן וסדרות חדשות, ואל תדאגו, זה עם פתיחה טובה ויפה, ואני אתייעץ עם ChatGPT שיהיה לכם את התכנים הכי טובים שאפשר.